שלום לכם, הרי החדשות, המהדורה של ההסתדרות הרפואית בישראל, והיום אנחנו פותחים בכנס איגוד הפסיכיאטרים שנערך השנה בכותרת ממשבר להזדמנות. מאות רופאים ורופאות פסיכיאטרים דנו במצב הקשה בבתי החולים לבריאות הנפש ובמחסור החמור במשאבים, במתקנים ובכוח אדם. זמן רב הוקדש לסוגיית התדמית של מקצוע הפסיכיאטריה, כפי שמשתקף באמצעי התקשורת ובביקורת של העיתונות על אופי הטיפול. והגענו למסקנה שהמינימום של המינימום של המינימום זה להגביר בסביבות 50% את הצוותים הרפואיים והסיעודיים. בלי זה אין בכלל מה לדבר בשביל להגיע לסטנדרט המינימלי שרופא יוכל לשבת ולדבר עם המטופל שלו. תקשורת אוהבת סיפורים. לא צריך להיאבק ולא צריך יותר מדי להשקיע במה שאתם שומעים, אם אפילו זה פוגע אמוציונלית. צריך לבוא ולספר סיפורים. תשכחו את הנרטיב שלכם, שאתם מגינים על החולים כשאתם לא מספרים שום דבר. הנרטיב המודרני זה שקיפות, שקיפות מלאה. אני אופטימי, לא חושב שיש תחליף למקצוע הפסיכיאטריה. אני חושב שנצטרך להיות גמישים, ובמיוחד הסקטורים האינטרסנטיים. לא נוכל להמשיך לנהל בתי חולים כמו שניהלנו. הבסיס המדעי אין לה תחליף למי שהוכשר כפסיכיאטריה. הפסיכיאטריה בישראל נמצאת בהקפאה כבר מעל 20 שנה. אני קורא מיד להקים ועדה ציבורית שתפתור את הבעיות התקציביות, בעיות התדמית ובעיות רגולטוריות, כדי להביא את הפסיכיאטריה למצב שאזרחי מדינת ישראל ראויים לו, למצב שמתאים לרמת הפסיכיאטרים המצוינים שיש לנו בארץ. Well, psychiatry is at the heart of mental health care, and that's what psychiatrists are. Unfortunately, the stigma of mental illness and those with mental illness is also affecting themselves. And I think they should take the lead in reforming and transforming the healthcare system in their own country. And this means they have to be proud of themselves, they have to be self-assertive, and they need to convince people that going together to a new future is what is needed. בטקס שהוא כבר מסורת, העניקה הרי את פרסי המועצה המדעית לעבודות מצטיינות במדעי היסוד לשנת 2016. השנה זכו בפרס 7 עבודות. פרופסור ליאוניד אידלמן, יושב ראש ההסתדרות, פרופסור יורם שפירא, ממלא מקום יושב ראש המועצה המדעית, פרופסור אייל אנטבי ופרופסור יהודה שיינפלד, העניקו לזוכים תעודות הצטיינות ופרס כספי. בגיליון נובמבר של הרפואה ובאתר הרי, תוכלו למצוא את תקצירי העבודות הזוכות. כמדי שנה יערך בחודש הבא בכנסת יום הבריאות בחסות ההסתדרות הרפואית. במסגרת יום הבריאות ידונו שרים, חברי כנסת ורופאים בקשיים ובדרכים לייעל את מערכת הבריאות בישראל. היום המיוחד יערך ב-10 בינואר במשכן הכנסת. ועכשיו אנחנו שמחים להכריז על יום הרופא הישראלי. החל משנת 2017 יצוין יום הרופא הישראלי ביוזמת ההסתדרות הרפואית. זה יום הצדעה של אזרחי ישראל לרופאי ישראל, אשר יערך ב-11 בינואר בכל שנה. זה היום שבו נוסדה ההסתדרות הרפואית בישראל לפני 105 שנים. יום הרופא ידגיש את תרומתם של הרופאים לחיי הקהילה ויכלול שורה של פעולות שישקפו את העשייה האדירה שנעשית מדי יום על ידי רופאים בכל המכלולים בישראל, ידגישו את ההישגים ויחזקו את תדמית הרופאים בקרב הציבור הישראלי. ולסיום, שימו לב, כרטיס הרופא מאפשר למחזיקים בו הסדר לבחינת זכאויות לקבלת תגמולים וזכויות מהמוסד לביטוח לאומי. אתם מוזמנים להיכנס לאתר הרי ולבדוק זאת. עד כאן הרי החדשות, אנחנו ניפגש כאן במהדורה הבאה. בינתיים, חג חנוכה שמח לכולכם.